חתמנו היום על הסכם מסגרת חשוב מאוד והיסטורי במשק הישראלי. הסכם שמשקף הערכה גדולה מאוד לעובדים, לפתרונות באמת יצירתיים לעובדים ולגמלאים ולסייעות במדינת ישראל. אני רוצה להודות לך, אדוני השר, על שיתוף הפעולה שלך ושל הצוות שלך. אני חושב שהוכחנו לעם ישראל שגם אנשים כמונו, אנשים מצידי המתרס, יכולים להגיע להישגים, לשבת ולהגיע להבנות. ובוא מי ייתן שנוכל לבשר גם לעם ישראל דברים ובשורות מעבר להסכם הזה. אז נכון, זה באמת הסכם היסטורי שמעניק למשק יציבות וודאות. הסכם שהוא טוב לעובדים, הוא מצמצם פערים, הוא מאפשר התייעלות של המגזר הציבורי, הוא מעלה שכר, אבל הוא אחראי ומגודר ושומר על המסגרות הפיסקליות. ואני מודה לך, ארנון, ולצוותים שלך קודם כל באמת, על ראיית כלל צורכי המשק ועל האחריות הגדולה שגיליתם. ואני חושב שמה שנכון בסוף למשק ולכלכלה הוא נכון לעובדים, העובדים בסוף מייצרים את העשייה הזאת. אני מודה מאוד לכל הצוות המקצועי במשרד האוצר, למנכ״ל, לראש אגף השכר, לאגף התקציבים, עבודה אינטנסיבית עם תוצאה טובה, וכמו שארנון אמר. אני חושב שהתהליך הזה הוכיח שכששני צדדים, גם אם הם מתחילים בקצוות, באים בכנות, מתוך רצון אמיתי, לגשר על פערים, להגיע להסכמות, מבינים אחד את השני, מגלים אחריות, ובאים אחד לקראת השני, אפשר להבקיע הרבה מאוד יעדים במדינת ישראל, והלוואי, כמו שאמר ארנון, הדבר הזה יצליח לעבוד בכל התחומים במדינת ישראל. הלוואי. תודה.